עדיף לסטנד? שלום לכולם. מי שחושב שאפשר להמשיך את שנת 2013 עם אותה מדיניות אטומה שנגדה הפגענו מאות אלפים ברחבי הארץ, עם אותו תקציב דו-שנתי שרק ירחיב עוד את המצוקות החברתיות, פשוט לא מבין מה קרה בקיץ הזה. אנחנו לא נוותר עד שנשיג שינוי אמיתי וסדרי עדיפויות במדינה. עד שנשיג שינוי עמוק במדיניות החברתית-כלכלית בישראל. 85% מהציבור דורשים מהממשלה להחליף דיסקט. אנחנו לא נסכים לקבל פירורים. החברה הישראלית לא זקוקה לאקמול, אלא לשינוי ממשי של תוכנית עבודה. שינוי אמיתי יכול לבוא רק דרך תקציב חברתי חדש לישראל, כבר בשנת 2012. זו הדרישה ההכרחית והמינימלית, והיא דרישה מהכנסת ומראש הממשלה. מסקנות הביניים של ועדות המומחים שמוצגות כאן היום הן תוצאת עבודתם של מעל 100 מומחים אנשי מקצוע בתחומים שונים. כולם עבדו בהתנדבות וגיבשו דוחות מפורטים ודרכי פעולה אפשריות כדי לכונן בישראל מדינת רווחה התואמת לדרישות ולמציאות של היום. כל הצוותים קיימו מפגשים במעלים וערכו התייעצויות עם קהלים שונים. וגם האירוע הזה הוא חלק מתהליך שיתוף הציבור. לא ועדת מומחים שמסתגרת בדלת ומגישה דוחות לממשלה, אלא ועדה ציבורית שמשתפת את הציבור בהתלבטויותיה ומגישה לציבור הצעות אחראיות ומקיפות. התהליך הזה צריך להוות מודל לאופן שבו צריכות להתנהל ועדות ציבוריות בישראל. מדוחות הצוותים השונים עולה תמונה משותפת ומדאיגה. היא מציגה את ההידרדרות לשירותים הציבוריים, את הנזקים החמורים וההזנחה כתוצאה ממדיניות ממשלות ישראל ב-25 השנים האחרונות. שזה בדיוק הגיל שלי, אז לא יצא לראות שום מציאות אחרת בעצם. עכשיו זה מתחיל. שירותי רווחה שאינם מסוגלים לתת מענה לצרכי האוכלוסיות המוחלשות, הפרטה מסיבית של מערכת החינוך והבריאות, העסקת עובדים ללא תנאים סוציאליים באמצעות חברות קבלן, ואפליה קשה של מגזרים שלמים בחברה הישראלית. השיטה מוכרת היטב, מקצצים בשירותים הציבוריים ופוגעים קשות במערכות אמורות לטפל באזרחים. ואז כאשר הן אינן מסוגלות עוד לתפקד, משרד האוצר טוען שזו ההוכחה לכך ששירותים ממשלתיים אינם יעילים. ואז במקום רפואה ציבורית אנחנו מקבלים ביטוח בריאות ורפואה אפורה. במקום חינוך ממלכתי אנחנו מקבלים חינוך אליטיסטי לבעלי היכולת. במקום תעסוקה בכבוד אנחנו מקבלים העסקה מנצלת. אבל אנחנו לא מוכנים לקבל את זה יותר. אנחנו מאסנו באידיאולוגיה האכזרית הזאת. ועדות המומחים מציגות היום הצעות מעשיות. כיצד ליצור חינוך שיצמצם פערים במקום להעמיק אותם. כיצד ליצור מקומות עבודה ואפשרויות תעסוקה שיאפשרו חיים של כבוד ופרנסה הוגנת. כיצד להגן על מערכת הבריאות הציבורית. כיצד לייצר ביטחון סוציאלי המחזק אוכלוסיות מוחלשות ובעלות צרכים מיוחדים, והופך את מושג הערבות לא לסיסמה, אלא למדיניות. יש מקום לדון על הפרטים ועל סדרי עדיפויות, אבל אין ויכוח שנדרש שינוי כיוון יסודי. שינוי כזה מחייב תקציב חברתי חדש לישראל כבר בשנת 2012. תקציב חברתי חדש לשנת 2012 הוא הדרישה ההכרחית המינימלית, שעולה ממחאתם של מאות האלפים שיצאו לרחובות בקיץ הזה. ו-85% מהציבור שתומכים במחאה, התעלמות מהציבור הזה, מגל המחאה הענקי הזה, תהיה אטימות נפשעת של נבחרי הציבור שלנו. אני חייבת לציין בסוגריים, אגב, שאני שאלתי כאן, אבל מה עם הדיור? והנושא הוא כנראה כל כך כואב, וכל כך פרובלמטי, וכל כך מקיף, וכל כך מסועף, והוא גם ברמה המוניציפלית וגם בנוגע לדברים שקשורים במדיניות שמגיע מהכנסת והממשלה, שהוא יצטרך אירוע נפרד. זה מה שיתברר. הוא יקבל אירוע משלו. כי בינינו, ברגעים אלה ממש אנשים לא מפסיקים להיות מפונים, לא מהמעלים, מהבתים שלהם, בכל רחבי הארץ, ממגזרים שונים. אין להם לאן ללכת. אני בקשר לדוגמה כבר יומיים עם החבר'ה מרחוב שטרן בירושלים. פינו אותם, לקחו להם את מעט הבגדים שהיו לילדים לבית ספר. יש אנשים שהם נמצאים במעלים, אני גם אם לא הייתה מחאה וכולנו יודעים את זה. וכמובן שמדיניות ההפקרות ממשיכה עם התוכנית הזו בנוגע לנגב. שבא להפקיר עוד 30,000 אזרחים בכפרים לא מוכרים.
מחדש הוא שאלה של רצון, לא של יכולת. הגיע הזמן שכל נבחר ציבור וכל מי שרואה את עצמו רלוונטי למחאה הזאת יגיד איפה הוא עומד בעניין. מי בעד תקציב חברתי ומי נגד? מי מחובר לציבור ומי מנותק? חשוב לציין, אם ציבור שלם מצביע ברגליים ואומר תקציב חברתי חדש, אנחנו רוצים שינוי, נבחר ציבור שהוא לא בעד זה, באופן כמעט אוטומטי, מפסיק להיות רלוונטי בעיניי. אני שמחה ומודה מאוד למוחים שעבדו והכינו את הדוחות. מאחלת לכולנו דיון פורה ומרתק, ותודה רבה לכם.